ברוכים הבאים לאתר נופש משטרה 2018. אתר חדשני ומתקדם המותאם לכל המכשירים, מחשבים אישיים, טלפונים חכמים וטאבלטים. האתר מנוהל על ידי אגף משאבי אנוש במשטרת ישראל ומאפשר לבצע הזמנת נופש לבתי המלון של שני הספקים, ארקיע והשטיח המעופף. מהיום קל ופשוט להזמין את החופשה הבאה שלכם. בדף הכניסה הקלידו את תעודת הזהות כשם המשתמש ומספר אישי כסיסמה. לא ניתן להיכנס לאתר באותו שם משתמש מכמה מכשירים בו זמנית. ניתן לשנות את הסיסמה בכל עת בכניסה לפרטים אישיים. מומלץ לבדוק את נכונות פרטי זכאותכם ולמלא מייל ומספרי טלפון. רוצים להזמין חופשה? בעמוד הבית מסומנים באופן אוטומטי בני המשפחה שבזכאותכם. כעת בחרו את האזור, המלון ומחזור הנופש ולחצו על הצג תוצאות חיפוש. עברו על האפשרויות והזמינו את החופשה הרצויה לכם. באזור ההזמנה ודאו כי כל פרטי ההזמנה נכונים. אם יש לכם בקשות מיוחדות מבית המלון, סמנו כאן. קראו ואשרו את התנאים. את עלות הנופש ניתן לשלם באמצעות כרטיס אשראי או בחיוב בתלוש השכר. בכל מקרה, החיוב יבוצע לאחר מימוש הנופש. אשרו את ההזמנה. בכדי לראות את ההזמנה שביצעתם והזמנות קודמות, כנסו להזמנות שלי. לחצו על הצג לקבלת סיכום של ההזמנה הקיימת. אם תרצו, תוכלו גם להתקשר לספק הנופש לצורך ביצוע ההזמנה. אך מהיום לא צריך להמתין עוד על הקו כדי ליצור קשר עם ספק הנופש. ניתן לשלוח אליו בקשות נוספות הישר מממשק האתר ולקבל תשובה חזרה לפלאפון שלכם, או פשוט לדבר עם נציג שירות בצ'אט אונליין. מה עוד חידשנו ושיפרנו? מעתה תוכלו לעדכן על הולדת ילדים באופן עתידי, על מנת שזכאותכם לנופש תעודכן. תוכלו אף להוסיף אורח לחדר קיים על בסיס זכאותכם, ובעצם לבצע כל פעולה או עדכון לנופש, כך שכלל אין סיבה להתקשר למוקד הטלפוני. זהו, עלו על בגדי ים ואל בית המלון. עם הגעתכם לקבלה, כל שעליכם לעשות הוא לומר את שמכם ולהציג תעודת זהות בקבלה ולאשר את ההזמנה שתתקבל ב-SMS במהלך החופשה. בכל דבר ועניין, חוליית הנופש באמש עומדת לשירותכם. שתהיה לכם חופשה בטוחה ומהנה.